דיברנו על העזרה בהגנה של צ'קנה, על המסירות שלו, ראינו עכשיו דוגמה לכך, אחרי עוד כדור ארוך, אלכסוני מצוין של אביחי עדין. עזרה מעלה את הכדור לתוך הרחבה, וזה ברשת! אנד לובו! 1-0, מכבי חיפה, זה קורה בדקה 43, סוף סוף, רובן עטר רואה את הקבוצה שלו, מבקיעה מול הפועל רמת גן, והנה השחקנים רצים לחגוג עם רובן עטר, ומכבי חיפה עולה כאן ליתרון 1-0, 5 דקות אחרי שהפועל רמת גן נשארת בעשרה שחקנים, בעקבות ההרחקה של זגורי, ההגבהה של עזרה, התרוממות נפלאה של אנד לובו, והכדור בפנים. כן, עלייה מצוינת שלו, שחקני רמת גן לא שומרים שם מספיק טוב במצב הזה, לא עמד שחקן על הקורה השמאלית של ארקין, ולכן הוא ספג. צריך לציין, השער הזה הגיע בזמן מבחינת מכבי חיפה, היא טובה יותר.